טוב, בוקר, השעה עכשיו בערך 6:30, ירד גשם במשך משהו כמו 5 שעות. הנה טלי זז. זרימה חושילין, והמנז עובר בו נחל. טוב, אנחנו יוצאים החוצה לראות את הזרימה. טלי, יש לך שקית ניילון? טוב, מצלמה, אני מקווה שאת מוכנה לזה. אנחנו יוצאים החוצה. תגיד בוקר טוב לשיטפון. אנחנו לא רואים כלום. וואי וואי וואי, והנה נחל שלמה. למטה זה נראה הרבה יותר. אנחנו כל כך רגילים לראות את הנחל בצורה כזאת, וזאת רק ממש ההתחלה. עד לפני כמה דקות זה היה זרזית, תכף זה בטח יתגבר.